יקרים ואהובים, לא צריך לדבר, אתם רואים, הבית של הקדוש ברוך הוא, הבית, בית המקדש הפרטי שלנו, תראו מה קרה, אבל אנחנו לא מתייאשים ולא מתעצבים חס ושלום. הקדוש ברוך הוא שלח לנו ניסיון ונעמוד בו בגבורה בעזרת השם. מאז יצא מתוק, מהלימון יהיה לימונדה בעזרת השם. אנחנו רבותיי רוצים לפאר את בית המקדש הפרטי שלנו, לעשות אותו יותר יפה ממה שהיה בעזרת השם, אבל אנחנו צריכים שותפים. אומרת הגמרא, כשהציבור ביחד מתאגדים, יש כוח ענק בעזרת השם. כל אחד רבותיי, אני פונה אליכם מקרב ליבי, מדם ליבי, המקום הקדוש שלנו, ששוקק חיים של תורה, תפילות, פעילות לנוער, שיעורים, קירוב לבבות, תפילות, הכל זכויות שלכם. בזכותכם היה ובזכותכם יהיה בעזרת השם. כל מי שיכול לעזור לנו, לשקם את המקום הקדוש הזה, כפי רוחב ליבו, כפי היכולת רבותיי, שכל אחד ירגיש שזה הבית הפרטי שלו. הבית שלנו נפגע, ובעזרת השם יהיה יותר יפה ממה שהיה. כל תפילה שתהיה פה, כל שיעור תורה, כל קירוב לבבות, יעמוד לזכותכם לנצח נצחים רבותיי. המקום הזה אדם ישכח שהוא נתן עוד 10 שנים, 20 שנה, אבל הזכויות והתפילות ולימוד התורה יעמדו לו בעולם הזה ובעולם הבא. וצדקתו עומדת לעד. מי שזורע צדקות רבותיי, מצמיח ישועות, קונה את עולמו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו הזדמנות לקנות את עולמנו, לבנות את הבית של בורא עולם. ברוכים תהיו להשם.